אהלן, אהלן, מה שלומכם? חבר'ה, באנו ככה להראות לכם קטע. לאח שלי כתב אלדד כהן את המחזה, קטע של שותפים שלנו, אבישג ונועה. מתי יצא המחזה? הקטע? 2012? כן, זה. על מה זה? תיאטרון, משהו רפרטוארי? רפרטוארי, עוד מה? רפרטוארי, וואלה, יש איזה אחת מחזאית, וואלה, בא לה להיות איזה סטארית ככה. כן. וואלה, המנהלת שהיא באה אליה לתיאטרון, היא אומרת לה, אני רוצה להיות זה, היא רוצה לכתוב תסריט. כן. לא בא לה טוב למנהלת, היא מג'נונה כזאת. וזהו, וואלה, הצגת טיל. בוא'נה, חבר'ה, תהנו. כן, שעה וחצי? שעתיים. כולל הפסקה. לא. ואת רוצה לשמוע את דעתי על המחזה? בשביל זה נפגשנו. כי חשובה לך הדעה שלי. כן. בגלל שאני המנהלת האומנותית של התיאטרון הזה. כן. אם המחזה שלך יוצג בתיאטרון אחר, זה לא אותו הדבר בשבילך. את ממש רוצה להציג את זה כאן, אצלנו. כן, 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 כן. טוב, תראי, אני קראתי את המחזה שלך. הוא יפה, הוא קליל, הוא מצחיק, בלי פרקים. הוא יפה. אבל חסר לי קטע מעבר של פסנתר. אפשר להכניס. תראי, אני עושה תיאטרון מקצועי. תיאטרון רפרטוארי. גם אני עושה תיאטרון רפרטוארי. לא. את כנראה מדברת על תיאטרון רפרטוארי, אבל את אולי לא באמת מבינה מה זה אומר תיאטרון רפרטוארי, כי אם היית מבינה מה זה אומר תיאטרון רפרטוארי, לא היית כרגע מדברת על זה רפרטוארי, כמו שאת כרגע מדברת. לא. אני מחפשת מחזה רציני. אני אתן לך דוגמה. בבקשה. המלט. המלט? כן. המלט מת וויליאם שייקספיר. שייקספיר זה טוב, אבל אני לא שייקספיר. או, זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד לך. את לא שייקספיר. אז את מחפשת מחזאית כמו שייקספיר? שאני אתן לך עוד דוגמה למופת של יצירה? בבקשה. המלט. המלט. כן, המלט. כנראה לא מבינה אם זה המלט. מהי דמותו של המלט בשביל אנשי התיאטרון? כמונו. אני, סטריאוטיפ. כל פעם ששמעתי את המילה המלט, קמתי מהכיסא. ככה זה מאוד אצלנו, אנשי התיאטרון. שומעים המלט קמים. וגם את, אם את רוצה לעבוד אצלי בתיאטרון הרפרטוארי הזה, את תקומי בכל פעם שאני אומרת המלט. הבנת? אז זה כל כך נעים לי עכשיו. המלט. תושיב. בואי נראה את המחזה שלך פה. באמת? איזה יופי, באיזה אולם? פה. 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 בחדר הזה. פה. כן, פה זה מקום מצוין במחזה שלך. באמת, פה פעם הייתה במה, כאן היה קהל, לפני השיפוצים לפחות. נכון, היה קהל איפה שיש עכשיו קיר? לא, עכשיו יש קיר, אז לא היה קיר. הייתה כזה טריבונה כזאת, הייתה מלאה בשורות, כיסאות, קהל. יום אחד הרסנו הכל. בנינו קיר רביעי. כן, לפעמים, אם אני מסתכלת ככה ממש טוב, אני יכולה עדיין לראות קהל. כאילו, אם אני מתרכזת ממש חזק, אני יכולה עדיין לשמוע אותם צוחקים. אז מתי אני יכולה לעלות כאן עם קהל? ההופעות הכי טובות הן בלי קהל. אבל אני רוצה קהל. את רוצה קהל! כן, אני רוצה קהל, מה עם המחזה שלי? המחזה לא טוב. המחזה לא טוב? אבל אמרת לפני רגע שהוא קליל, יפה, מצחיק. קודם הוא היה. עכשיו. אבל לא שיניתי כלום בינתיים. טוב, תראי, אני חייבת ללכת. קחי, אבל תבטיחי לי שאת לא מפסיקה לכתוב. תעתקי את זה קצת. מה חסר במחזה?
רצח. רצח? מה שחסר במחזה שלי זה רצח? ופסנתר. רצח ופסנתר. אבל יש רצח במחזה שלי. בטוחה לא ראיתי. שהרוצח רוצח את השחקן. ופסנתר. אין פסנתר, אבל אפשר להכניס פסנתר. שחקן עומד על הבמה. לפתע מגיע רוצח מאחורי השחקן. רוצח רוחץ את השחקן בכתפיו. רוצח דוקר את השחקן פעמיים בחזה, פעם אחת באף. שחקן נופל. טקסט. שחקן שותה דם. שותה דם. יפה מאוד, באמת. אבל איך הוא הרצח? הוא הרגע רצח אותו! דקר אותו פעמיים בחזה, נתן לך את האף! מעניין. מה עם פסנתר? אין פסנתר, אבל אפשר להכניס פסנתר, אפילו שני פסנתר! פסנתר! אחד על השני! את רוצה שאני אעזור לך לספר את המחזה? רוצה. תבקשי עזרה. כמו שצריך לבקש עזרה מבן אדם. קדימה. אני קצת מבולבלת. בואי נעשה תרגיל קטן. תדמייני שאת בתוך בור עמוק, אוקיי? עכשיו את לא אחת שנתיים, ואת כאילו צמאה על הכוס מים, סבבה? אוקיי? עכשיו פתאום מגיעה המושיעה שלך. תבקשי עזרה. את יכולה בבקשה לעזור לי עם המחזה הראשון שלי? תלך אותה. מה? מה? לא רצינית, מה? זה היה רק חימום, אוקיי? בוא ננסה שוב.